שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני רוצה להראות לכם איך לעשות פיניש כזה לסלסלה שסרקתי. אני התבקשתי לסרוג סלסלה למתנה לתינוק שרק נולד, שזה בן, והתאמתי ככה צבעים שזה יתאים לבן. סרקתי את זה על משטח עץ. המשטח עץ העגול הזה, אני הזמנתי אותו באיביי, בגלל זה הסלסלה יצאה לי קצת רחבה. למה? כי החורים פה ממש ממש קטנים, אז בגלל זה הסלסלה יצאה לי רחבה. וסרקתי את זה ב חוטי טריקו פרוסים עם מסרגה כזאת, מסרגה מספר 13, וזהו. ובואו תראו איך אני עשיתי את הפיניש הזה של הרברס, מסרגה אחורית של חצאי עמודים. את זה אני לא מראה איך לעשות, כי אני חושבת שזה די מובן ופשוט, ויש גם סרטונים קודמים אצלי בערוץ איך אני מראה איך להשחיל חוט ככה עם חרוזים. זהו, אז שיהיה לכם צפייה מהנה, וכמובן אל תשכחו ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ שלי, ואני מאוד אשמח לתגובות ולשאלות, וכמובן גם לביקורת, כל ביקורת וגם ביקורת בונה. אז צפייה מהנה, ובואו נעבור להדרכה איך לסרוק ככה רברס. טוב, אז הפיניש שאני רוצה להראות לכם לסלסלה, הסיומת, כמו שראיתם בתחילת הסרטון, זה נקרא סריגה אחורית או רברס. ואני כבר עשיתי עין שטוחה, סגרתי את הסיבוב כי סיימתי את הסלסלה, ועכשיו אני אעשה עין שרשרת אחת ואני אלך, אני אחליף ככה את המסרגה שיהיה יותר נוח, אכנס מפה ונכנסת לעין וסורגת חצי עמוד. אוקיי, נכנסת, לוקחת חוט וסורגת חצי עמוד ככה. אני סורגת אחורה חצאי עמודים, וזה הסיומת של הסלסלה שלי. אוקיי, ככה זה יוצא, ואני אפגש אתכם בסוף הסיבוב. אני סיימתי את הסיבוב, ובשביל לסיים אני אכנס לפה אוקיי, אני סיימתי את הסיבוב, הוצאתי את המסרגה מהעין. עכשיו אני רוצה להכניס לפה את העין. אני אקח את המסרגה, הנה נכנסתי מבפנים, ואני אתפוס
ואני אוציא לפה. אוקיי, ואז מאחורה, מאיפה שקו התפר, זה נראה פחות או יותר אסתטי. אני אגזור את החוט ואני אתפוס. אוקיי, ועכשיו אני צריכה לתפוס את זה בין התפרים פה בשביל שזה לא יברח לי. הנה החוט, אני לקחתי מסרגה קטנה שאני אוכל להעביר את החוט, להשחיל את החוט פה בפנים בשביל שחס וחלילה לא יברח לי החוט ואז הכל יתפורר לי. ככה עשיתי ועכשיו אני אעביר בין התפרים. אפשר עוד כמה ואז לגזור. הנה, חזרתי וככה זה נראה. ככה זה נראה מקדימה. וככה זה נראה בתפר. טוב, אז ככה נראית סופית הסלסלה שלי. מה שעשיתי פה זה לקחתי חוט, מה שסרקתי למטה, חוט תכלת, והשחלתי בין החורים פה, אוקיי, בין העמודים, ככה השחלתי, עשיתי פה קשר, לקחתי חרוזים עם, שיש להם חור גדול, והכנסתי בפנים לתוך החוט בעזרת מסרגה קטנה. אוקיי? וזהו, וככה נראית הסלסלה סופית. אוקיי? זה פה קו התפר. וזה הקדימה שלו. וזהו, ואני מקווה שנהנתם מהסרטון. אם יש לכם שאלות, בבקשה תרשמו לי בתגובות שאלות או שכל מה שיש לכם להגיד. וזהו, ולהתראות בסרטון הבא. ביי ביי.